ראש הממשלה בעיניי הוא... אין מישהו אחר שהייתי רוצה שינהיג את המדינה בתקופה הזו, אני רואה את זה כל יום מחדש, ואני מודה לאל כל בוקר על זה שהוא שם ולא חלילה מישהו אחר. אני אומר לך בצורה מאוד מאוד רצינית. אז מה שאתה אומר זה שהוא פשוט לא משפיע על הקבינט המצומצם, אתה מאוד סומך עליו, אבל הקבינט המצומצם מקבל החלטות בלעדיו. זה לא שקבינט המצומצם מקבל החלטות בלעדיו, אלא ראש הממשלה איפה? הוא חלק מהקבינט. איפה הוא? אבל בהחלטות האלה, הגרועות האלה, שוב, לשיטתכם. אני לא צריך להבין. קודם כל, זה שיש ביקורת בסיעת הליכוד, זה המקום להשמיע ביקורת. העובדה שיש חברי כנסת, או שרים, או אני לא יודע מי זה, שמדליף מהדיונים הללו, בעיניי זה סוג מאוד מסוים של שפלות ונבזות. Okay. זה כמו להלשין למס הכנסה. זה משהו שאני לא הייתי עושה אף פעם, ואני בז לחלוטין לאנשים שעושים את זה. טוב שיש ביקורת. סיעה שיושבת כולם ומוחאים כפיים ועושים היי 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 למנהיגים. זה לא. יש אנשים ביקורת. הם באים, אנחנו גם אלו שבקשר לציבור. לא הבנתי את הביטוי של להלשין למס הכנסה, אבל בסדר. מה? לא הבנתי את הביטוי מחבר כנסת, אלא להלשין למס הכנסה. להלשין למס הכנסה. אז אני אומר לך כחבר כנסת, אני לעולם לא אלך ודווח על מישהו שאני אראה שמעלים הכנסות. אני לא חושב שזה האזרחים צריכים לעשות את זה. מלשין, אתה יודע, זה טיפוס מאוד מסוים. אבל זה נגד, אבל זה נגד החוק. נגד צריך החוק. להגיד, אם מישהו מעלים מס, הוא פועל נגד החוק. הוא פועל נגד החוק, לא מתפקידי לבוא ולהעיר עליו אלומה ולהגיד, תראו, הוא פועל. אבל להלשין למס הכנסה חלק מהמוסדות של הממשלה. לגמרי, ועדיין, אני לא אהיה מסוג האנשים שלעולם ילשינו על מישהו שהוא מעלים הכנסות. לא, אני לא אהיה מסוג הדברים האלה, ואני לא אשא עליי, אף פעם מיקרופון, ולא אקליט, ולא הוציא דברים, לא משיחות סגורות, ולא מישיבות סיעה שלא אמורות להיות כאלה. אוקיי. Okay.